נולדתי במשפחה ציונית. היו לי נאורים נורא טובים עד שפרצה המלחמה. פתאום עמדנו ממול מציאות שהלכת ברחוב וכל אחד יכול לגשת אליך או להרביץ לך למוות או לראות בך. כשמצב בגטו היה יותר גרוע ויותר גרוע, הכרתי בחור, מריאן פרצל, ובישלנו כל הזמן איך אנחנו יכולים להינצל. זה היה קריסמס איב 1943. הגרמנים היו רובם שטויים. הגענו לתחנת הרכבת, בתוך בערך 14 או 15 שעות הגענו לעיר קייב. היו לי פנים די של ארי, דיברתי פולנית וגם רוסית רהוטה. אי אפשר לחשוד שאני יהודי, בשום פנים ואופן. וקיבלו אותנו לעבודה ואמרו, אתה עובד בתור מתורגמן. ביום אחד קראו לי למשרד ואומרים לי, אתה מכיר בעיר מולדתך בעלי מקצוע, ובאותו רגע נדלקה לי המחשבה, אולי אחי ואבי הם עוד בחיים, ואם כן, אני אקח אותם. מקייב לנסוע ללבוב, זה בכלל היה 90% התאבדות. אבי לא ימין מה קורה. פתאום הילד הזה מופיע לו, לוקח עוד אנשים, ומביא אותה לאיזה, מוציא אותו מהדבר הזה. ברגע שאנחנו מגיעים לקייב, מתפזרים כולם, כל אחד לדרכו. ואני לוקח רק את אבי ואחי. מבחינתי זו טרגדיה מאוד אישית, כי אני הצלתי אנשים אחרים, ואותם, בכל הקבוצה הזו, הם לא ניצלו. היה לי אותם. היה לי אותם בידיים שלי. איך אומרים, ישנתי עם האויב, הייתי יושב בקרון רכבת עם חיילים גרמנים, והם היו שרים, "Es geht alles for Eber, Rickzuck im Mai", וככה אנחנו מגיעים לבוקרסט, ואנחנו נשארים בבוקרסט. בנובמבר 44 הגעתי לאטליט ברכבת, והיום, תודה לאל, יש לי בית יפה ואישה טובה, ל-14 נכדים. כל יום שאני חי, אני אומר תודה לאלוהים שאני חי. עד היום.